שלום בן שבת, שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכה. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדות שעשינו לפני זה וכל ההתוועדות שבעזרת השם נעשה אחרי זה, כולם יהיו מוקדשים לרפואת שירה בת יהודית חיה. ומפה אני רוצה להודות לכל מי שתומך בבית חב"ד וירטואלי וכל מי שמשתף את ההתוועדויות והתנשורים שלנו. בלעדיכם אנחנו לא היינו מגיעים למספר 779. תודה רבה רבה רבה. לחיים, לחיים ולברוכה לחיים. ועד ההתוועדות הזאת שלנו זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי היום זה הילולת אור החיים הקדוש, רבי חיים בן עטר, זכר צדיק וקודש לברוכה. הוא היה בזמן של הבעל שם טוב, ואז הייתה אמרה שאם הבעל שם טוב והאור החיים היו נפגשים, אז אולי כבר הייתה באה. אבל הם תכננו להיפגן. הבעל שם טוב נסע באונייה ממג'בוז, מאוקראינה בעצם, לארץ, כדי לפגוש את האור החיים. אבל הם התבלבלו בדרך, ואז הבעל שם טוב הוא שכח את כל מה שהוא למד, ואז הבת שלו היא גרמה לו להיזכר, ואז הוא קלט שעכשיו הקדוש ברוך הוא לא רוצה שניפגש. אז הוא חזר לאוקראינה. ומתי שהאור החיים הסתלק, הרי זה היה בערב שבת,
בזמן של הסעודה השלישית. אז הבעצם טוב הוא נטל את הידיים שלו ואז הוא אמר קבענו המערבי. ואז החסידים הם הבינו שהאור החיים הסתלק. אז התוועדת הזאת היא גם מוקדשת לעילוי נשמתו של האור החיים. זכר צדיק לברוכה. לחיים ולבוכה. שמה לכו נפשי. קומה לך בן שרי ברגנציו ויואי בלימיים ווווווווו Hey, so much, so much, so much.
וכל נפשי, קומה קומה קומה, הקומה לכל הפצורי, היי שומן, מטון, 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 וכל נפשי, קומה קומה, וקומה קומה לכל הפצורי, איך תהיה מרקו, תהיה לתנאייר מרקו, נקוף לה יסתת, וישת כך רובין ועקו, איי, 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 אז חוץ מזה, שהיום זה הילולת אור החיים, גם ביום ראשון זה יהיה בעצם 17 בתמוז. כן, היום שבו נפקעו הלוחות, הספרים של בית המקדון, ואז ככה רומאים נכנסו וירצו את זה. וכתוב בתורה ש17 בתמוז יהיה חג בגבלה. אז מוסיסה בית המקדות עוד לבניאת דייתום. והפרשת שלנו זה פרשת בלק, שבפרשת בלק, אז בלק הוא מתנבא על הגאולה, על מה יהיה ומי יהיה המשיח וכו' וכו'. ובגלל שהרבה מאוד זמן לא אמרנו מאמרים, ולכבוד הרוחיים הקודש, עכשיו נלמד מיימר, אבל לפני שננגן את הניגון נכון למיימר. יא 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 יא. הניגון הזה זה ניגון נכון למיימר, הכנה למאמר. כל פעם תרבי אומר מיימ, אומר מאמר בהתוועדויות, אז כולם מנגנים את הניגון הזה. זה ניגון נכון של הרבי הרס"ב, הרבי החמישי של חב"ד. יא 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 יא
עכשיו המיימר מגיע. דרך כוכב מיעקב וקם שבת מצרל וגוימר ומציין על זה שמחצדת לפירון הרב המגיד באור התורה שעד שונה לשנת המתיים להתתקותו על פסוק זה. כתוב, אין מזל לישראל. ולכאורה, מה הפירוש הזה? ולכאורה, הכוון הזה, שכוכב הוא הנמזל. וכיוון שאין מזל לישראל, עד ודרך כוכב מיעקב. לא. סליחה, התבלבלתי. וכיוון שאין מזל לישראל, אם כן, איך אפשר לומר, דרך כוכב מיעקב, הרי אין מזל לישראל. ואיתה וכתוב, הכל תלוי במזל, אפילו ספר בתורה. ומבור שם הרב המגיד, דמדבגת אין, שהיא חוכמה עם מזל אטון. בזורות יוד, דקיין מדבגת החכמה. וטוב, 22 אותיות. קאי על אותיות התורה. סליחה, אני עקפתי כמה תורות. והוא מלשון נדל. כמו שכתוב בנדלים מן הלבנון. וטעמים שהם כתרי יתבן. וזרות יוד דקאי על מדרגת החוכמה. וזהו ומספר את רוב הישראל בפרשה שלנו זה כתוב. לחיים ולברכת. מספר ומלשון ספר ומאיר. א' תו שזה התחלה והסוף. וזה מדבר על אותיות התורה. ורב אותם רבי. שזה בחינת הטעמים שבאותיות התורה. שזה מדבר על הכתר. שהרי בתורה אין כל מיני טעמים ונקודות ואותיות וכו' וכו'. וטעמים
ובקטע כמבואר בכמה מקומות. וזהו, ומספר את רוב הישראל, ומספר המספר. א' ת' שורתיות. ומיו המצפם ומהירם רובע של לצון הטעם הרביעי. והכל נעשה לידי ישראל. וזהו דרך כוכב מיעקב. מכפת כוכב זה לצון מזל. דרך ומצון המשכה. פירון. שהוא דורך למצוא. הכל הוא מיעקב. וזה שזכר יעקב ולא ישראל. ופירון כשהוא בזמצית ביוד שלוש קודמים שזה התחלה הם שווה הדבר. בקיצור באות הראשונה, אז הרבי הוא כותב בואו נמשיך. והנה זה בא בהמשך למה שנתבר לאל, למה שאמרנו מקודם עם הדרך כוכב ועם האותיות ועם ה-24 אותיות וכו' וכו'. והחילוק בין יעקב לישראל, דעבודתו של יעקב ובעניין המרמה. וזה הטעם למה שיעקב הוא היה צריך את עניין המרמה. למה? הוא כיוון שחטא האדם הראשון היה על ידי עורמה, על ידי ניסן אחת פיתה אותם, על אדם הוא חטא, ועד ככה זה התגלגל עד ליעקב אבינו, עד שהוא רימה, כאילו רימה. והנחש היה ערום. ערום זה לא אומר בלי בגדים. ערום זה אומר רמאי. ולכן צריך להיות התיקון גם על ידי המרמו. וכל זה היה רק בית הדעת, אבל בית החיים אינו שייך עניין אחר.
ומה החיזוק ביניהם? ושאל אותי, ושעל הדרך הוא חצי פרצוף התחתון, דדירנטים, ובזה נוגע עניין אחר. וזהו גם החילוק בין יעקב לישראל. ואין שחיים אין שדת ואין שחיים ואין שחיים וחשי פרטופלים שזר על פין ובזה אינון שלך עניין אחת ובזה גם החילוק בין יעקב לישראל, שכל עניין אחרת לא נגע, אלא בדרגת יעקב ולא בדרגת ישראל. ולא כן עניין אמירמו, שהוא התיקון כנל נשלח ליעקב דווקא. למה? בגלל שביעקב נגע עניין אחר. ולכן צריך להיות בו תיקון על ידי עניין המרמה. וזהו גם מה שנאמר, לא הביטבת ביעקב, ולא ראה עמל בישראל. זה עניין המרמור הוא רק ביעקב, ולא גם בישראל. והנה בורתר על שמות, שיצא לה אור לאחרונה, למי יוטבט ויוקדים את המון על הפסוק אלף מת בני ישראל אבא עם מצרים את יעקב וגמר עם סבן ובאו וכתב את כל השבטים מבר את החילוק ביני יעקב לישראל באופן יותר נעלה מהמבואר בשאר המקומות. זה בכלל אתם מבוארים איך ששניהם בדרמפים, אלה שישראל הוא חשי עליון, שזה חגת. חצת גבורת שפרת ויעקב זה החצת התחתון נצחות וינוד אמנם שמה מבאר ששניהם בשכר חגב שבמידות שיעקב בשכר מחציו ולמטה וישראל מחציו ולמעלה והנה לאחרי זה הרי הוא מבור עוד דרגה בישראל ועוד דרגה ביעקב.
זה בישראל יש בחינת ישראל סבא. ישראל זה כן, אבל השם טוב אולי. שזו בחינת השכל עצמו, ולא שכל שבמידת וביעקב יש משהו חוץ למכין של רמפין. וזו שמבואר בתורה אור, על ויש יעקב מבאר שבע וילד אחרון שיעקב בביע בבריע ויצירו ועשייה. שוחות שלי לדירה פנדן שלי ובאצת את גופו, הרי זה מלכודה שלי, שזו נקודת העניין המבר בדרות שבייתן. והנה בכללות זהו החילוק בין התורה למצוות. דמי מנאפר יעקב, זה מדבר על המצוות, שהם בדברים קשמיים, ואפילו מצוות שבחובת הלבבות, הרי זה פעול הדופק על המגשמי, ועד שכאשר אדם ממנשש בליבו, אז הוא מגיד שהדופק הוא חזק. מצד אהבה, או העירת בליבו. שהתווספו חריצים במוח הגשמי. מה השם כאן בתורה הרי אומרים על זה, הלא כל דברי כעת, ואפילו כשלומד על דין שפתיים, שהם באופן של הפך הטהרה, הרי גם עד ללימוד את דברו. וזהו שנאמר ממנו אפרי יעקב, ומפורש רש"י, שזה מדבר על מצוות התלויות באפר. של לבחור למה מדייק דווקא את המצוות האלו, ואף שבפשוט הכוונה בזה היא אפילו מצוות שבאפר. וכל שכן שבחי ובשומח, וגם המצוות שבמח ובלב עדיין דחוק. למה? שהרי סוף כל טוב מצוות שבחינת הרי הם נמנעלים יותר. ולמה הוא לא מנה אותם בכלל? אך העניין הוא שהפר שמדבר על כללות המצוות. זה נקרא בעצם הפר. למה? בגלל שהם תלויים בדברים גשמיים. והנה כל הניסיונים שבתורה הרי הם בכללות, ובפרט כאן, כשאדם צריך לקיים גם תורה וגם מצוות, הרי צריך להיות שגם באדם עצמו כלולים
כלולים שתי העניינים, דאפר מים, בשירתו ובריאתו. וזהו, האדם נברא מאפר האדמה. וכמובן במדון, שיצר בתמות לאפר. בעצם לארבע הזמנים שבתנה, ובתשרי שזה מים בעשור, הרי זה נקרא בשם אדמה. הרי שבאדם כלול כל עניין התורה ומצוות, שוב עניין עפר מצוות ומים תורה, אין מים אלא אל התורה. ובאמת דרך אגב, אם כבר הזכרנו תורה ותורה ותורה, אז אדמו"ר הזקן אומר בפרק ג' שמתי שאני לומד תורה, אז אני בעצם לומד את הקדוש ברוך הוא. ואני בעצם, עכשיו אנחנו ביחד, אני וכל מי שבעזרת השם מצווה בזה, בהתוועדות הזאת, אז אנחנו ביחד תופסים את הקדוש ברוך הוא. וכיוון שיש את כל הלות מתורמית, ולכן אמר ממנף יעקב ומספר ומספר לתורה וישראל, דיינו שממנו קי גם על יעקב וגם על ישראל. עוד תמיד על מה נקרא בשם אדמה, היא אדם בתוספת שלי. למה? בגלל שאדם הוא לוקח מן האדמה, וכמו איתה כמת לוקחה זאת. וכן יש בכל אחד ואחד את העניינים האלו בזמן, דיינו עם התחול. דעת ומשוות אשר לעבוד, כתוב תשת ימים תעבוד ועשית כל הזמן מלאכתו פה. ובשבת לנוח. שוויון יעקב, וקם ובשבת לנצור. למה? כי שבת עשור במלוכה, ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת, וגם את המיימר המיוחד הזה, התוועדות ערב סבת פרשת פרשת חוקות. פרשת בלוק, בתקווה גדולה, התוועדות ערב סבת פרשת בלוק. בלוק בתקווה גדולה שעוד עכשיו, אפילו בערב סבת, נזכה כולנו ביחד לתוועד עם בעל ההילולה ועם הרבי בעיר הקודש הר הקודש ובין שם גדות השלישי.
ודור הכוכמי יעקב, במקום צוות מצרות וגמר, כפנות על פיבי את מפנותנו, בקורב ממש. אומן, לחיים, לחיים ולברוכה. ובהתוועדת הקודמת אמרנו שנגיד את התאריך שעושים את הקמפיין הבא. אז התאריך זה יהיה חייב. זה היה תאריך שנעשה את הקמפיין השישי. לחיים ולברוכה.